שלום הרב. שלום עליכם. הרב, אנחנו נפגשים פה בנסיבות לא נעימות. כי לא, בסדר. כי היה משפט. יש לי כתב אישום, ואני הודיתי, ואמרתי שמגיע לסקילה. במה הודית? הודיתי כל מה שכתוב. במה הודית? אם אני נוגע בבד, מגיע לסקילה. נגעת? אני מוכן לקבל סקילה וספר, אמרתי על השבת. אם זה באמת עבירה, ואם באמת זה עשו, ואם באמת עשיתי דבר נורא והיום, ובאמת פגעתי בנפש של בן אדם, אני מוכן שתשכילו אותי. רגע, אתה אומר, רגע, הרב, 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 זה שנקודה מאוד חשובה. אתה אומר, אם ואם ואם ואם. אני שואל אותך היום, אתה לא מתחרט? ודאי שמתחרט. על מה אתה מתחרט? על מה? שבסך הכל האנשים האלה יגישו ניצול, יגישו שר, יגישו ביזיון, יגישו שהם לא יכולים לרגם בלילה אחרי זה. אתה מבין את הכאב של האנשים האלה? ודאי שמבין את הכאב, אני מודה בכאב, אני בזה שהיה פה כאב נורא והיום, ואני לוקח את כל החיות הזה, ואני מה זה לוקח את החיות? ואז לשופט, אם גם אמרתי לצער לבן אדם, אני מוכן שיסקלו אותי, עד רבה. שיסקלו אותי לספרו את זה, כי זה דין התורה. אני מוכן לקבל כל עונש בעולם. ואני חושב שהעונש לתנתני הוא בלי קרה. כי לפי איך שאתם מתארים את הדברים, את תחומת הדברים, אני מוכן לקבל עונש יותר גדול. אני לא אתכוון לקבל דברים חמורים, אבל אם ככה זה יצא מצד דדי, כזה מכשול וכזה דברים חמורים, כזה דברים נוראים כמו שהבינו את זה, אני מוכן שתנו לי אפילו 6 שנים, 7 שנים, 10 שנים, לא אכפת לי. לא אכפת לי, אני רוצה שימצאו את הדין, אמרתי לו שאתה מצא את הדין איתי. וזה אמרתי בכל דיון, אני רוצה שימצאו את כל הדין. אני לא רוצה להתחרט. ומה אתה אומר למתלוננות? אני אומר, הרי הם יראו עכשיו את הרעיון הזה. אם אתה רוצה לנצל את ההזדמנות לבקש מהם סליחה, לדבר איתם... לא, עכשיו תנו, תבקש מהם סליחה, ודאי. יש חשש, השופט הביע חשש, שאולי החסידים שלך יפגעו בהם. אז הודעתי 100 פעמים לא לפגוע, 100 פעמים לכבד אותם, ובאמת אנשים בצער, ולהתחשב בצער שלהם. אנשים מרגישים פגועים, אנשים מרגישים בצער, אז צריכים לכבד את הצער הזה, להעריך את הצער הזה, לא לפגוע, אם זה ככה יצא, וככה הם הבינו, וככה הם הרגישו, אז אדרבה, אני מוכן לחזור בחזרה לכלא, אדרבה, תחזיר אותי היום לכלא.